היום נדבר על משהו מאוד משעמם ואפור, נציב התלונות על השופטים. בפועל, משהו קריטי לעצמאות מערכת המשפט. כל כך קריטי ששמחה רוטמן בכבודו ובעצמו הגיש הצעת חוק לשינוי משמעותי של אופן מינוי הנציב, והפעם כזרוע ארוכה של יריב לוין. ונסביר, יריב לוין רוצה שליטה במערכת המשפט ובמינוי שופטים. נציב התלונות על השופטים הוא כמו חרב תלויה מעל ראשם של כל שופטי ישראל, משופט תעבורה בבאר שבע ועד לממלא מקום נשיא בית המשפט העליון בירושלים. כי נציב התלונות על השופטים מרכז ובודק תלונות על כל השופטים, והוא יכול להתחיל הליכי משמעת ואפילו הדחה של שופטים. אפשר למשל להפגיז אותו בתלונות שווא כנגד שופט שרוצים להתנקל לו או להדיח אותו. זה לא תרחיש דמיוני. תראו את 2,800 תלונות הסרק המתואמות נגד השופט עמית. נגד השופט עמית הוגשו 2,800 הסתייגויות, ומה שנראה לדבריו כחלק מקמפיין מתוסבר נגד. כך יעשה מעתה לכל שופט שלא מתיישר עם השלטון. זוכרים שאמרנו יריב לוין פה זה לא פולין? אז בדיוק בפולין ובסלובקיה נעשה שימוש לרעה בהליכים משמעתיים כדי להיפטר משופטים עצמאיים ולהלך עליהם אימים. הרבה כוח בעיצוב פני מערכת המשפט. את ההצעה הזאת מקדמים עכשיו, ברגעים אלה, לקריאה שנייה ושלישית. עד היום, הוועדה לבחירת שופטים הייתה ממנה את הנציב, שהיה מועמד מוסכם של שר המשפטים ונשיא בית המשפט העליון. אבל גם בנושא הזה, יריב לוין לא השכיל להגיע להסכמות עם ממלא מקום נשיא בית המשפט העליון. אז מה עושים? כמו הדבר היחידי שהקואליציה הזאת יודעת לעשות, כשמשהו לא מצליח, פשוט משנים את כללי המשחק, אפילו באמצע המשחק. לכן רוטמן בא לעזרת חבר ומציע במקום הליך מאוזן להעביר את בחירת הנציב לכנסת. על פניו זה נשמע טוב, דמוקרטי כזה. אלא מה? שזה הופך את המינוי המקצועי למינוי פוליטי, כי הוא צריך לגרוף רוב בכנסת. במילים אחרות, התפקיד הכל כך חשוב הזה לעצמאות השופטים והתנהלותם יהפוך למסחרה פוליטית. נכון, גם נשיא המדינה ומבקר המדינה נבחרים באופן דומה. מר יצחק הרצוג הוא הנשיא הנבחר של מדינת ישראל. האחד הוא תפקיד פוליטי ייצוגי, והשני, מבקר המדינה, עומד בראש מערכת מקצועית. זה שונה לגמרי מנציב התלונות, שהוא עצמו איש המקצוע. החוק הקיים קובע שהמועמד חייב להיות בעל היכרות עם מערכת המשפט ובעל מעמד ציבורי. את הדרישות האלה רוטמן מבקש למחוק. כי למה בדיוק שמי שבודק את עבודת השופטים יכיר את מערכת המשפט? אין פה שום שיפור, אלא רק גחמה ילדותית ושיקרון כוח שוב של שר המשפטים. נתקלתם בדירוג הנאמנות של עיתונאי התאגיד למפלגת השלטון? זה הכיוון שלנו אנחנו הולכים, זה כיוון חשוך, טוטליטרי, מאוד מפחיד. שלא יהיה לכם ספק, במקום שבו מדרגים נאמנות של עיתונאים, מדרגים כבר נאמנות של שופטים.